שלום, שמי עומרי בערי, ואני מנכ"ל זיכרון בסלון. הקשר שלי לשואה הוא קשר כמו רוב החברה הישראלית, שבו אנחנו רואים את הסיפור, אני רואה את הסיפור של זיכרון השואה כמשהו שהחברה הישראלית והעם היהודי יכולים ללמוד ממנו, ללמוד דרך העבר על היום ולהבין איך החברה שאנחנו חיים בה רוצים להיות ואיך אנחנו כחברה בעתיד רוצים להתנהג גם פנימה וגם החוצה. אני חושב שהשואה הרבה פעמים יכולה להתפס כמשהו מגזרי או דורי וכן הלאה, ודווקא הגישה שהסיפור הזה הוא סיפור כללי של כולנו, וכולנו יכולים למצוא בו את עצמנו ודרכו גם להבין עלינו באופן פרטי וגם עלינו כחברה, היא משהו שכך אני רואה את הקשר שלי לשואה. זיכרון בסלון קם ב-2011 על ידי 30 מייסדים ומייסדות שהבינו שאת זיכרון השואה, אנחנו לאט לאט כחברה ישראלית מאבדים אותו, והוא הופך להיות נחלת הכלל, אבל נחלת הפרט זה לא קיים שם. דוגמה לכך, זה קרה על ידי אחת המייסדות, עדי אלטשולר, שהקימה את מיזם זיכרון בסלון, שבערב יום השואה היא פשוט שכחה שהגיע היום הזה, והיא הבינה שאם היא שכחה את זה, כנראה עוד שוכחים את זה הרבה מאוד אנשים, ואז היא הלכה לטקס, כמו כולם, ניסתה לעשות משהו משמעותי בערב הזה, ושהיא הגיעה לטקס היא ראתה הרבה מאוד אנשים מבוגרים, ומעט מאוד אם בכלל צעירים, והיא גם הסתכלה על הבמה וראתה הרבה מאוד ניצולי שואה, מבוגרים, והבינה שעוד מעט כבר לא יהיה מי שיספר. שנה לאחר מכן, ב-2011, היא התקפצה עם עוד 30 חברים וחברות שלה, ויצרו את הזיכרון בסלון הראשון. זיכרון בסלון, שני הדברים המרכזיים שהוא מנסה לעשות, אחד זה להעביר את הזיכרון הקולקטיבי, שבו הנרטיב של החברה הישראלית ובטקסים וכן הלאה, להפוך אותו לנרטיב אישי. להפוך אותו לזיכרון אישי שבו כל אחד ואחת תוכל לזכור את האדם, את הניצול, את הניצולה, את הסיפור הקטן שבו אפשר באמת להזדהות ולמצוא אותו עמוק בלב קדימה. והדבר השני זה שדרך סיפור השואה לנסות ולתקן את החברה, לעשות תיקון עולם וליצור בשיח משותף, שבשיח הזה כולם שווים, ואין מה מותר או מה אסור להגיד, ואין מה מותר לשאול או מה אסור לשאול, אלא באמת שיח אמיתי של עלינו כחברה, עלינו כאנשים, דרך הסיפורים של השואה ודרך שורדי השואה. זיכרון בסלון כמיזם גם מאוד דגל להנגיש את זיכרון השואה. לא לשים אותו רק באנשים של המיינסטרים או העירוניים או מושבניקים, אלא בכל הרבדים באוכלוסייה, גם אוכלוסיות בסיכון, גם אוכלוסיות מודרות, גם אנשים בבתי הכלא וגם מרכזים של יוצאות זנות, כחלק מתפיסה שהזיכרון הזה שייך לכולם. הוא לא שייך רק למגזר אחד, לאוכלוסייה אחת וכן הלאה. בפריפריה אחד הדברים המאוד יפים שהיו זה שלקחו את סיפור השואה ודרך הזיכרון האישי, כל אחד הצליח להתחבר גם אם הזהות הדורית שלו לא הייתה חלק מהצאצאים של השואה בעניין הזה. הקסם שקורה בזיכרון בסלון זה הקסם של האנשים. אין את הבמה או את הטקסטים שבהם האנשים מתחייבים או שכל שנה אומרים אותם, אלא באמת יש את החוויה שבהם אנשים מדברים מדם ליבם, מההבנה שמה מעניין אותם, מה הם מזדהים איתם. זה יכול להיות להזדהות ולחקור את עולם הספורט ולדון על הדבר הזה, כי אני ספורטאי או ספורטאית. זה יכול להיות אנשי תרבות, וזה יכול להיות תנועות נוער, וזה יכול להיות גם הגיבורים, וגם אנשים שפשוט חיו בגטו וכן הלאה. הסיפור בתוך זיכרון בסלון הוא הסיפור של העבר, הוא הסיפור שממנו אנחנו יוצאים, ואחרי זה אנחנו יוצרים את המעגל המשותף שלנו, שיצרנו והגענו יחד איתו לסלון, אם זה בשירה, אם זה בנגינה, ואם בכל דבר שיכול לעלות על הדעת למשתתפים. והדבר האחרון והחשוב ביותר, זה שלב השיתוף והדיון
שקורה בסלון, שבו אנשים מדברים את המחשבות שלהם. כל מחשבה היא לגיטימית, כל מחשבה היא מחשבה פרטית של אותו אדם, ויכולה להיאמר, כמובן בצורה מכובדת ובצורה יפה, ושלושת הדברים האלה הם בסוף אלה שיוצרים את הקסם הזה. בשנה הראשונה התכנסו ב-2011 30 אנשים בבית אחד בהוד השרון, ושנה שעברה כבר הגענו למצב שלקחו חלק בזיכרון בסלון 1.5 מיליון בני אדם, גם כמתארחים וגם כאורחים, ופשוט הצליחו ממש ליצור תנועה שמשנה את פני זיכרון השואה, של איך זוכרים את הדבר הזה. אחד הדברים המורכבים ביותר שבכלל בזיכרון השואה, וגם בגלל שזיכרון השואה עומד על הסיפור של ניצול או ניצולת השואה, ככה גם מיזם זיכרון בסלון שאל את עצמו, מה יקרה ביום אחרי שהניצולים כבר לא יהיו איתנו, שזה יהיה עוד 30 שנה, במקרה הטוב עוד 20 שנה לערך, ואחד המורכבויות האלה הייתה שא', לא ידענו מה התשובה תהיה. אנחנו מהרגע הראשון דגלנו בתפיסה שזיכרון השואה הוא בסיס דרך הניצולים, אבל הוא לא תלוי בניצולים. הסיפור שלהם אמור להיות סיפור חי ובועט, גם עוד 50 שנה וגם עוד 100 שנה, ממש כמו ליל הסדר. בליל הסדר כבר אין לנו אנשים שיצאו ממצרים ושאנחנו רואים אותה והם יכולים לספר, ועדיין אנחנו ממשיכים לספר את האגדה, ודרך סיפור יציאת המצרים והשעבוד, אנחנו לומדים עלינו ואנחנו מדברים על מה היא שעבוד בימינו וכן הלאה. שנה שעברה, בזמן הקורונה, היה לנו חזרה גנרלית, שבו באמת שורדי השואה, ניצולי השואה לא יכלו לקחת חלק. 90% מסלונים שהיו בארץ ובעולם, לא היו בהם מותני עדות שהם היו ניצולי שואה. וראינו שגם החברה הישראלית וגם היה העם היהודי בתפוצות, פשוט התגייס והבין את גודל השעה, והבין גם את המהות שמה שחשוב בזיכרון השואה זה הסיפור, ולאו דווקא מי שמספר אותו. והשנה ושנה שעברה יותר ומתמיד, דור שני לקח על עצמו את הלפיד ואת המסורת, וגם השנה מתחילים להיכנס לאט לאט דור שלישי, וגם ההבנה של אנשים שהם מומחים בתחום, שהם מדריכים לפולין או שהם אנשי אקדמיים וכן הלאה, יכולים לתת את החלק שלהם כאנשי עדות ולזכור. ויחד עם כל מה שאמרתי, בסוף הבסיס שלנו עד הרגע האחרון יהיו ניצולי השואה, והחשיבות שלהם בתוך מיזם זיכרון שלנו הוא חשוב, ואני חושב שאחד הדברים שתמיד ניצולי השואה אומרים לנו זה שאנחנו מאוד מאוד רוצים שהמיזם הזה ובכלל זיכרון השואה לא ייגמר מתי שאנחנו נלך מהעולם, אלא הוא ימשיך אותו. וזה באמת הצבא שלהם, וזה מה שאנחנו עושים יותר ויותר, ושנה שעברה זה באמת היה ביתר סט. זיכרון השואה זה לא יום אחד. זיכרון השואה זה תרבות של איך עושים את זה, ואני יכול להגיד שבסוף מיזם זיכרון בסלון הוא מיזם שרובו הוא פעולה. הוא פעולה שאנשים עושים בשביל לזכור בצורה אינטימית ובצורה אלטרנטיבית את השואה. ורובו קורה בערב יום השואה וביום השואה, אבל גם הוא קורה בהרבה מאוד מקומות שיכולים להיות בהם שגרירים, דרג א' של מדינות שמגיעים ורוצים רגע לעשות את זה בצורה אינטימית. זה יכול להגיע בבתי ספר, וזה יכול להגיע גם בקבוצות כאלה ואחרות שיוצרות, והן רוצות לזכור את השואה, והן יוצרות דרך זיכרון בסלון שיח. גם סיפור, בכלל כל מי שעובד בזיכרון השואה, יכול להגיד שבסוף יש יום שהוא פיק אחד, אבל במהלך כל השנה יש הרבה מאוד התעסקות באיך עושים את הדבר הזה, וגם יותר מזה יש הרבה מאוד התעסקות בזה שאנשים רוצים לציין את זה. בסדר? אני יכול להגיד שזיכרון בסלון עובד ב-55 מדינות, ושם יש תאריכים רבים שעושים את זיכרון השואה, זה יכול להיות קשור לתאריך בתוך הקהילה המקומית, או זה יכול להיות קשור לליל הבדולח, וזה יכול להיות דברים כאלה. זיכרון בסלון כמיזם פועל בשני ימים מרכזיים, אחד, ביום השואה הבינלאומי, כמו שאנחנו עושים עכשיו, מתקיימים גם סלונים רבים, אלפי סלונים, גם בארץ וגם בעולם, ביום השואה הבינלאומי וגם ביום השואה הישראלי. זיכרון בסלון פועל 90% ממנו במדיה הדיגיטלית. הפעולה שלו היא פעולה שהיא כמעט בן אדם יכול לעשות אותה בלי מגע ידע אדם. זאת אומרת, הוא פועל, הוא מחליט שהוא מקים סלון,
הולך להתארח בסלון, באמת יוצר את הדבר הזה. רוב הפעילות של מיזם זיכרון בסלון קורה דרך מערכות אינטרנטיות, דיגיטליות, הקשר שלנו עם המערכים והמתארחים קורים ברשתות החברתיות או במערכת CRM שנמצאת. לבוא ולהגיד, זיכרון השואה לא רק בעניין המסורתי, אלא אפשר ליצור תוכן דרך המדיות הדיגיטליות, בדיוק כמו שאיבה סטורי עשה ויצר את התודעה הזאת, אפשר ליצור שיח דרך הדבר הזה, דרך המדיות. אנחנו באופן אישי עושים את זה לא מעט, אבל בעיקר אנחנו גם רוצים, אנחנו לוקחים את המדיה הדיגיטלית ככלי, שבו אנחנו קוראים ומעודדים מערכים ומתארחים ללכת לסלונים ולדבר בצורה פרונטלית, בצורה אינטימית, בסדר? ואנחנו מגיעים אליהם הרבה פעמים דרך מגעים דיגיטליים. אני אגיד דבר אחרון, ששנה שעברה בקורונה למדנו עוד דבר. למדנו שהמדיה לא רק יכולה שאנחנו נקרא לאנשים, אלא היא גם יכולה ליצור תוכן בעצמה. אנחנו יכולים ליצור זיכרון בסלון בטלוויזיה, זיכרון בסלון בפייסבוק, וזיכרון בסלון אפילו באינסטגרם, והדבר הזה יכול לתת לאותו אדם שהוא רואה, לאותו צופה או צופה, לתת את הכיוון ולראות ולהיות שותף בזיכרון בסלון. זה נכון לא כמו להיות שותף בסלון, בצורה ובכסף ובאינטימיות שזה קורה, אבל זה גם נותן את המקום שאנחנו מנסים להעביר את הכסף שקורה בסלונים, גם לכסף של המדיה.